הזמנת בן זוג זר לישראל, מה חשוב לדעת? שלום, שמי יהושע פקס, אני עורך דין שעוסק בהגירה לישראל, ובסרטון הזה נדבר קצת על הליך הזמנת בן זוג זר לישראל. עכשיו, יש מצבים שונים. דבר אחד, זה אם אותו בן זוג זר מגיע רק לביקור תיירותי. סיפור אחר לגמרי, אם בן או בת הזוג הזרים באים במטרה להשתקע בישראל. זה הדבר הראשון. דבר השני שחשוב לשים לב אליו, זה שזה מאוד מאוד משנה איזה סוג של דרכון מחזיק או מחזיקה אותו בן או בת זוג זרים. יש הבדל מאוד גדול. במדינות העולם יש קבוצה של מדינות שאותם אזרחים ומחזיקי דרכון לא צריכים אשרה מראש להיכנס לישראל. בין המדינות האלה כמובן זה ארצות הברית, קנדה, מדינות האיחוד האירופי, אבל יש גם מדינות אחרות. לעומת מדינות אחרות בעולם שמי שמחזיק בדרכון שלהם כן צריך להסדיר את האשרה מראש, ואז מדובר בהליך אחר לגמרי, צריך לקבל אישור מראש. לפעמים זה מול הקונסוליה במדינת המקור, לפעמים מול משרד הפנים בישראל, ואז הזמנה של בני הזוג זה כמובן הליך אחר לגמרי, כי צריך להסדיר את הוויזה אפילו מראש להיכנס כתייר לישראל, צריך לקבל אישור מראש. אז אנחנו נדבר על המצבים השונים. דבר ראשון, כל מי שמגיע לישראל כבני זוג זרים במטרה להשתקע בישראל ולהתחיל הליך של חיים משותפים בארץ, מבחינת משרד הפנים, פקידי ביקורת גבולות בנתב"ג, צריך אישור מראש להיכנס כבן זוג זר. זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז גם אם מדובר באזרח או אזרחית ארצות הברית, בני זוג של ישראלים שמגיעים לנתב"ג, שואלים אותם למה באתם לישראל, אם הם באים כתיירים בלי אישור מראש, אבל הם יגידו לפקידי ביקורת גבולות בנתב"ג, כן, אנחנו באים לארץ, יש לנו פה אישה, יש לנו פה בעל, לדוגמה, אנחנו באים להשתקע בארץ, קיימת באמת סכנה ממשית שיסרבו להם את הכניסה או לכל הפחות יקשו עליהם, כי אי אפשר מבחינת משרד הפנים להגיע כתייר במטרה להשתקע בישראל. דבר שני, גם אם מגיעים רק למטרות תיירותיות, אבל באים ממדינות מסוימות שקיים אצל פקידי ביקורת גבולות בנתב"ג מראש איזשהו חשש או חשד שהמטרה השתקעות בישראל, יכולה להיות בעיה. לדוגמה, בנות זוג שמגיעים ממדינות ברית המועצות לשעבר, בין אם זה אוקראינה, רוסיה וכדומה, הם יגיעו לישראל, יכול להיות שהם באמת רק באו לביקור תיירותי קצר, אבל ברגע שפקידי ביקורת גבולות בנתב"ג מגלים שיש להם חבר או חברה בארץ, בהחלט קיים סיכוי מאוד מאוד ממשי שלא יאמינו להם שהם באים רק לביקור תיירותי, אלא יחשבו שהם באים להשתקע פה ויסרבו להם את הכניסה. מה עושים במצבים כאלה? ההמלצה היא להביא כמה שיותר הוכחות למרכז חיים בחול, כלומר שלא באים עכשיו במטרה להשתקע, אלא שבאים רק לביקור תיירותי. בכל אופן, במקרים האלה כדאי אולי לשקול להסדיר את המעמד לכניסה לתייר מראש, כנ"ל מבקרים או מבקרות מהפיליפינים. אז כמו כן, במקרים שהיה בעבר איזשהו עניינים או קשיים מול רשויות ההגירה בישראל, שהיה לא חוקית, כל המצבים האלה מומלץ להסדיר כניסה של בני זוג זרים מראש, על מנת למנוע אי נעימויות, דחייה של כניסה לישראל בנתב"ג. והסירוב זה גם מאוד מעליב, זה פוגע, זה גם עולה הרבה כסף, מפספסים את הכרטיס טיסה, כל התוכניות משתבשות כמובן, הליך מאוד מאוד לא נעים, ברגע שמסורבת הכניסה מאוד קשה להפוך את ההחלטה, אז לא מומלץ להגיע למצבים האלה. אם יש לכם שאלות מראש, האם בן או בת הזוג הזרים ייתקלו בקשיים, האם צריך להזמין אותם מראש, מוזמנים לפנות אלינו.